רוב י"ד עמוד בייס. או אישו שהולכו היא ובאי לו למדינת הים. האישה הלכה היא ובעלה למדינת הים. פה מתחיל כל הצרות. בשביל מה הם יוצאו לנסוע לטיול? מה לא טוב בארץ ישראל? פה התחיל כל הצרות. שואל. האישו שהולך באי לו... אולי הם בחצרה שבא לארץ ישראל? מה? אולי הם בחצרה שבא לארץ ישראל? זה גם יכול להיות. האישו שהולכו היא ובאי לו למדינת הים. שולם בינו לבינו, הם לא רבו, הם לא רבו. ושולם באוילו, הם לא היה מלחמות. ובואו רואים ומאיז בייני, הכל רגוע, תינוסי. אז הם מאמינים לה. כמו שכבר למדנו כמה פעמים שלמה, אישה די קאומין, סבא. אישה לא רוצה בושות, אף אחד לא רוצה בושות. הרב יעקובו, אף אחד לא רוצה בושות. לא כולם רוצים כבוד, אבל בושות, אף אחד לא רוצה. כפרת עוונות זה כשהוא עובר בושות, אבל אף אחד לא רוצה בושות. כן, מייז, ביי לי, תינוסי. אז אם היא אומר, איש עדיין קומיץ, היא מבררת טוב אם באמת הוא מעט כדי שלא יהיה בושות. היא תתחתן ויהיה לה שלושה ילדים ופתאום בעלה יבוא. הילדים יהיו ממזרים וכו'. אז אם היא אומרת מעט בעלי, תינוסי, מייז, ביי לי, תסייע בהם. היא גם כן מתייבמת. כלומר, אם לא היה להם ילדים, מתייבמת. שולם בינו לבינו, עכשיו שתי אופציות. איזה? האפשרות הראשונה, שלום בינו לבינה ומלחמה בעולם. הם חיו בטוב ובנעימים, אבל העולם היה, איך קוראים לזה היום? כמו שהמביס הזאת. אוקראינה. איך? אוקראינה, אוקראינה. קטטה בינו לבינה ושלום בעולם. יש מלחמת העולם השלישית בבית שלהם. בעולם הכל רגוע. קטטה בינו לבינה ושלום בעולם. ובסוף אומר מזמיילי, אין לו נאמנת. למה? מה תסביר? כי אם יש בלגן בעולם, הכל מלחמה. יש יהודי אחד הקדמה לפרק הזה, קראו לו אדון ברס. אדון ברס. הוא זכה ברוך השם גר ברחביה ועבד בטלוויזיה, אבל זכה לבנים, תלמידי חכמים כולם. איך? איך? כי הוא היה ירי שמיים. בטלוויזיה. הוא היה רואה חשבון של הטלוויזיה, הציע לו שם עבודה, הוא עבד שם. אבל היהודי הזה היה בצעדת המוות. של אושוויץ. של אושוויץ, הוא היה בצעדת המוות. והתמוטט ושכב בארמת המתים, וכשהגיעו ארצה מישהו העיד עליו שהוא מת, מישהו העיד שהוא ראה אותו מת בצעדת המתים. אבל בסופו של דבר הנה בא הרוג ברגליו. מה מתברר? שהוא היה חי, הוא עשה את עצמו מת ומישהו ראה את זה, אבל הוא לא היה מת, כי בשעת מלחמה קשה מאוד לדעת. זה נקרא שלום בינו לבינה. ומלחמה בעולם, קטטה בינו לבינה ושלום בעולם, הוא בא אתם לאום ומאיז בייג, אין לו נאמנת. כי בקטטה היא גם לא נאמנת. למה בקטטה היא לא נאמנת? כי יש לה עניין לומר מת בעלי. אין לו נאמנת. זאת אומרת, המשנה בידם הלא אין לו נאמנת, אלא אם כן בעתה מוכיה ובגדי הקרועים. דווקא היא ניבאה בדרמה. דרמה הכוונה, הרב קורץ, אתה יודע מה זה דרמה? לומדים את זה היום, איך לעשות דרמה. אז הדין הוא, ובגדי הקרועים, אמרו לה, חזו והחזות היא נוסה. אחד זו בין אם בא עם בגדים קרועים ובין אם לא, תנסה. אומרת הגמרא, זה באמת שאלה, רב יעקב, אתה שומע? פוליטיקאי אחד רצה להראות כמה הוא בוכה על הרב שלו, אבל לא יצא לו דמות, אז הוא יחזיק בצד מתחת למיקרופון. כן, השאלה אם יש בזה משום מעשה שהיה, אבל לא. למה זה שואל? הנה, הרב יעקב, היה או לא היה? היה או לא היה, רב יעקב? לא משנה מי, אנחנו לא יודעים מה. אז איך אומרים? אני מאמין לכל דבר. אמרו יעקב וביתי. הנה, הרב יעקב היה שם. איזה משהו גם במדינה יודע. אז כל מי שבמדינה יודע. השאלה היא מה, האם הוא עבר על מדבר שקט תרחק או לא? הרב פרץ, הוא שיקר את כל עם ישראל, עיני כל המצלמות הוא בכה, והנכתי כתוב, הוא לא בכה. כן, אומרת, הוא רצה קולות לפרטי. אומרת המשנה. זוג דימישני, אז היא צריכה לבוא עם בגדי הקרועים, איך את זו ואיך את זו תנוסה, גם זה לא צריכה לבוא עם בגדים קרועים, אומרת הגמרא. תודה שלום שלום בינו לבינו, למה צריך להגיד שלום לבינו לבינה? זה הרי סיבה שמה שאין בעיה. שאומרו כבוי למיסי קטוטו בינו לבינו, יש את חצי השני, קטטה בינו לבינו. תודה שלום בואי לו משום, כבוי למיסי מחום ובואי לו. יש פה דבר והיפוכו, כלומר, או שלום בעולם וקטטה ביניהם, או קטטה ביניהם ושלום בעולם, ושתיהם היא לא נאמנת. כי יש פה סיבה. אומר רובי, מה הייתה מידי מלחומה? אם דרומו ודדומי, ודדומי, חר כדאי תוכמי לבכל הלילה, איתו לא פוליט, מה, וכי תעלה על דעתך שכולם נהרגו,
6 מיליון אנשים נהרגו ובדיוק בעלה נשאר חי, לא יכול להיות. צעד כדאי ברמין בכל הנאום פוליט, ואם תמצאו לו אמא, כיוון זה שלום בינו לבינו, אמא, אם תמצאו לו אמא, כיוון זה שלום בינו לבינה, לא תורה דחת זה, היא תחכה עד שהוא מת, שם בשלום, אבל זימנין דמוכו לו בגיר או ברומחה, לפעמים מקים אותו בחץ או ברומח, בסוף עובד האמת, והיא כלמעט, והיא כדורבד, שמתי בחויו, אבל לפעמים בסוף הגיע שם הרן, איך קוראים לזה הרן, נכון? נו, אמבולנס, אהרון הגיע, אהרון הגיע, הציל אותו. אז נכון שהיה נראה שהוא שותה דם והולך למות, אבל ברגע האחרון בא מישהו והציל אותו. ולכן במלחמה היא לא נאמנת, במקרה רגיל מחכים לראות בדיוק עד היציאת הנשמה. אבל במלחמה בורחים, ולכן היא לא נאמנת לומר שהיא ראתה אותו מת, כי היא ראתה אותו כמעט מת. הרב קורט, אתה מכיר את המייסה שלו, מה זה היה אם לא 50 זאבים, אתה מכיר, נכון? אומרת, מכיר את זה הרב, אחד הגיע הביתה בפאניקה יעקב ואמר ש50 זאבים עליו, אז אשתו אמרה לו 50 זאבים אתה ספרת, אז הוא אמר, ואם זה 40 אז זה לא מספיק קצרה, אומרת, אתה ראית 40? לא יכול להיות, לפחות שלא, אז הוא אומר 30, בסוף בקיצור הוא אומר, אז מה זה היה הרעש מאחורי? יש אנשים כאלה. אומרת הגמור, סוף הרובד רעבון אינו כמלחמה, סוף הרובד רעבון אינו כמלחמה, למה? שמה לא, זה אם הייתה שנת רעבון והיא אמרה מת בעלי ברעב לא ימו בדדומי, אנחנו אומרים שמה כן נאמין לה על פי עדותה. עוד הרומה רובה רעבון הרי כמלחמה, למה? דהי מעשה שהיה, משום מעשה שהיה ועל פי מעשה שהיה קובעים הלכה, דהי דאוסו לקמי דרובה. הייתה אישה אחת שבאה לו ואומר לו בעלי מת ברעב, בעלה מת ברעב, אמר לו רובה היה חכם מאוד כמו כל האמוראים ותנאים. הוא אמר לו, מי אמר לו? רובי, טוב עשית שהפירב לזה שיב זכנב שטוב עשית שאת ברח. כלומר, אל תדאגי שלא יהיה לך נקיפות מצפון שישארת אותו גוסס וברח. עשית טוב, הצלת את החיים שלך. סל כדאי תרדה באו פורטי דנפיפס דשביץ גלך אב וחייך. האם את חושבת אם קצת כמח ונופש עוד נשאר לך, היית יכולה להחיות אותו? הוא היה מת. הוא היה... הולך למות. אמרו לי, הרב גם אומר ככה, נכון? מה נע מיודע דחייה, גם ללכוי, גם הרב מצדיק אותי שברחתי. אם כן, הוא אומר, אז מה הוא רב? לפי הסיפור הזה רואים שהאישה הזאת השאירה את בעלה למות ברב, השאירה אותו גוסס וברחה. אז רואים שמה? והסיפור הזה רואים שרעבון, הרי הוא כמה? הרי הוא כמלחמה. עוד אומר, רעבון, גריה ממלחמה. דיל למלחמה יום הוא מייס ואי ליהוד אלוהים האמת. אומץ על מתרוצה מהמדה ולא גבר וואלה, דאום אומץ וכברתי. ואומר, אחרי זה אמר רובה שלו, שרעבון זה יותר גרוע ממה במלחמה. למה? בגלל שמה במלחמה אנחנו רק רוצים לדעת אם הוא מת או לא. האם בטוח מת או לא. אבל במה? אבל אם היא אומרת שמה שהוא מת ברעבון, לא מאמינים לה. למה? רק אם היא אומרת, ואני קברתי אותו. איך הוא במבגרוב, אני קברתי אותו. למה? דאום אומץ וכברתי. למה שאם לא, אז אנחנו חוששים שהוא אמנם נשכב על מיטתו באפיסת כוחות, אבל הוא עדיין היה חי. אומרת הגמרא, בסיפורים מספרים שלא פעם התעורר מישהו בחדר תאירה, אבל קורס אומר שזה לא נכון. הרב קורס פעם התעורר לך מישהו באמצע התארה? לא. אז הרב קורס מרכיש את זה, זה טוב בסיפורים. בסיפורים של הזה, כן, התערמה לב והוא התעורר באמצע חדר התארה. אומרת הגמרא, ברוך התואר עינוי. והיינו, מלך העולם שהכל נהיו בדברוי. זוג דיגימורי, כך אומרים, הוא מת בחדר קירור, הוא התעורר בחדר הקירור, כל מיני סיפורים כאלה. הרב קורץ אומר שהוא לא רע. אומרת הגמרא, מפולת הרי כמל דאומו, מפולת הרי כמל חווה, אם נפל בניין, הרי כמל חווה, דאומו עבד דדומי, כשיש מפולת נכנסים לטראומה. אבל היה נקרה פעם אחת. שמה? באמצע תארה. כן. הרגישו ש... שהלב דופק. מה אתה אומר? הזמינו אמבולנס. אז דפקו אחרי חצי שעה וגילו שיש לו קוצר לב. זאת דיגימורי, כבר הכנסת אותנו לדרמה. אומרת הגמרא, קורץ יש לו את זה. אומרת הגמרא, מפולת הרי הוא כמלחמה, זה לא מפולת דומי.
אומרת הגמרא, דאוב עובד דומי, זוג די גימורי, שמתמוטט בניין גם נכנסים לפניקה, ואז לא יודעים מה היה ומה לא היה. אומרת המשנה, שילוח, ערפי שלפסדת, שילוח נחשים והקרבים הרי כמלחמה. אומרת הגמרא, שילוח נחשים והקרבים הרי כמלחמה, דאוב עובד דומי. אם הייתה מכת נחשים, אז זה הומו ודדומי, היא יכולה לטעות. גם פה היא בורחת כל עוד נפשה ברוחה. ויש פה עוד דבר שאנחנו אמרנו, שאישה, זה נורא מעניין, יש פה משהו פסיכולוגי. אדם מספר את הסיפור לפי הרגעת המצפון שלו, דהיינו לא טוב לו עם זה שהיא ברחה והשאירה את בעלה להתמודד עם נחשים, אז היא כבר משחזר את הסיפור אחורה שהוא מת, מנקה את המצפון על המציאות, ואז היא מתבלבלת. זה מה שהיה עם האישה עם הבעלה הרעב. פרשנות הופכת את המציאות. שומע הרקוץ, לפעמים פרשנות משנה את המציאות. הוא באמת חושב שככה, היא באמת חושבת שככה היה. אומרת הגמרא, דבר היה קרון, דבר אמרי לו הרי הוא כמלחמה, ואמרי לו אין הוא כמלחמה. אמרי לו הרי הוא כמלחמה, למה? לאמרי בדדומי, שכמו כמו הרבה אנשים שמתו בעליהם. ואמרי לו, סמכה עדי אמרי אינשי, שם שנין אבי מוסונה, ואם איש ולא ישני לא יוזיל. אפילו אם יהיה מגפה, אז היא אומרת שמה יכול להיות, שם שנין אבי מוסונה, שבע שנים תהיה מגפה, אבל אף אחד לא מת בלי זמנו, בלי שנגזר עליו. בגלל שעוד לא היה מחלפות. תקן את ההבדל, לפני שנתיים היה קורונה והיום יש קורונה. קורונה היום הרבה יותר חמורה מלפני שנתיים. בטח, בטח. יש נפטרים, יש מחלקות. 246 מונשמים מורדמים, לא אני חושב. אז בכל אופן, אלא מה? הפסיכולוגיה איננה. הדרמה עברה. אנשים מחוסרים, לא היה חיסון. זוג דיגי מורה. זה היה הפשר של אלה שאני נגד. אומרת הגמרא, בואי לא החזיקה עם מלחמה בעולם. היא באה לא החזיקה עם מלחמה בעולם. מהו? היא באה אלו. החזיקה עם מלחמה בעולם. זאת אומרת, לא ידעו שיש מלחמה. היא יודעת, מהו? מי אמרי לה למעלה ולשקר? יש לה מיגוי. היא הייתה איבה מקצה העולם הרביעי, ודאי עוד קצה העולם הרביעי, גם אני לא יודע. השלישי גם יכול להיות. אף אחד לא יודע שהיה שם מלחמה. היא אומרת שהיה מלחמה, והיא אומרת שבעלה מת. אז היא אומרו, שולם באוילום, אוי גילמה, כימן דאיך זה כה? הרי מה? אומרו בדדומי ולא יוסי מה, למשל גם אורד הייתי. כיוון שהיא כבר קבעה, היא אמרה שהיה מלחמה, אז היא לא יכולה לשבור את זה. למה? כי היא כבר אמרה שהיה מלחמה. טוב, שמע, ישנו עולינו בית, כלומר היא ובעלה היו בבית והציתו את הבית והתמלא שם. ישנו עלינו מערה, או ישנו עלינו מערה, הם היו במערה ומילאו עליהם שם. הוא מת ואני ניצלתי, אינו נאמנת. למה? אותו דבר שאני לא עושה מדעו מה לא יחיד לא חיסר חשיד לבדוק את המדעו. היה שם, כל הבית היה אפוף שם. היא ברחה והיא אומרת, בעלי מת, הנך תגרתו. הוא התקפצה מהמרפסת הזאת והוא קפץ מהמרפסת השנייה, והיא לא יודעת. זה חוזר למה שלמדנו בהתחלה, שטוב לה לומר שהוא מת, כי אחרת היא מרגישה לא נוח עם זה שהשאירה אותו וברחה. מה? כן, לשניהם יכולה להיות רק בשביל זה, לשניהם. למה היא לא חושבת ככה? כי היא מרגישה לא נוח שהשאירה את בעלה. לא משאירים, איך זה נקרא, פצועים בשטח. אבל זה שהיא ברחה, ומה באמת ההלכה? יש בית דולק ויש שריפה ויש מישהו בפנים. האדם שיכנס ענו להיפגע, לא ענו, סביר מאוד שיפגע. האם הם רוצים להציל או לא? ימות כבר. 50-50. אתה רואה מישהו טובע בים, תקפוץ להציל אותו או לא? 50-50. מה אני רוצה? אם מותר? מותר או אסור? אתה קופץ? נהג שליחות נוסע בירוש 240 בתוך העיר, הוא רוצה להציל, אתה יודע מה יכול לקרות.
מה שקרה שבוע שעבר. מה שקרה שבוע שעבר. מה? מה קרה שבוע שעבר? מה קרה? אחד נסע במהירות בתל אביב והרג או פצע קשה. הולך רגע, תוך כדי דהירה להציל מישהו אחר. השאלה היא מותר לו לנסוע מהר בצורה כזאת או לא, התשובה היא אסור. אתה כבר עובר להשם או לא השם, אנחנו מדברים על הלכה. מה הלכה אומר? הכביש זה לא טיילת. וואי, זה בגלל. טוב, דיגי מורי. מה זאת אומרת? אנשים הולכים, מה אתה רוצה? אתה נוסע 240 באמצע העיר? אתה לא היית נהג, אתה לא היית נהג. אומר את הגמרא. זה גם עוד דבר. שואל, אומר. לא, שמע, אומרת הגמרא, שייני אוסון, דאמרינו, יצאה לי, לא יצאה בגיסי. לא, שמע, נפלו עליה תושמע. זוג די אלי כגיבור את תושמע. נפלו עליה נוחי. נפלו עליה ליסטים. הוא מת ואני ניצלתי אותו סיפור. אוסון אומרת הגמרא, כדרבי לי. לא מעביר, אידי, איש אוכלי זין העולה, מה הכוונה? גויים לא הורגים נשים כל כך מהר, למה הם חושבים עליהם לזנות? ממילא הם משאירים אותם לחיות. אז יכול להיות בהחלט שאת הבעל הרגו, אבל את האישה השאירו לחיות. אומרת הגמור, גמור המייסה, ההוא גברי בשלי אילולי איתלי נורי בגנלי. היה אדם אחד, שמה, שבאמצע, אתה שומע רבי ינקל, תשמע מה שקרה. הרים אותה חתן ו... סליחה, היה חתונה ו... היה שריפה. באמצע החתונה היה שריפה. אמרו לדביתאי הוא... חזו גברי, חזו גברוי. תראו את הבעל שלי שהוא נשרף. חוסו חוסו גברי חרוכה דשודי ופיסטי דיודי ושדה. ראו באמת אדם שרוף. אבל וחתיכת יד חתוכה מותלך יד זה. מה זה בית? חרור? עכשיו השאלה אם זה הוא או לא, לא יודעים אם זה החתן או לא, אולי החתן ברח, ניצל את ההזדמנות, ראה איזה אישה יש לו, ניצל את ההזדמנות וברח לנפשו. ומישהו אחר מת? זה השאלה. סוב הרגע, זה אסון המסוקים. אסון המסוקים זה היה הסיפור. שני מסוקים התנגשו, כולם נשרפו למוות, לא נשאר מהם כלום. אפילו די.אן.איי לא יכלו לקחת. מה עושים? צוב הרחיל, הרובם היו צעירים, לא נשואים. צוב הרחיל, ברוב הנה מימר. היינו, צוב הרחיל למימר, שמה היינו, אישנו עלינו בייס, אישנו עלינו מאורו. אבל שמה, שלמדנו שלא מתירים, אומר לרוב המדומי, אוסום לא יקומו חזוק ובואי חזוק ובואי. שמה היא לא אמרה, תראו את הבעלי. פה היא אמרה, תראו את בעלי. אז היא מתחילה אמרה, היא אמרה, תראו אותו שהוא נשרף. ואוי, גברי חרוי חדשודי ופיסטר דיודי ושדי. מסתבר שזה בא, של הבעל. למה? בגלל שמה? הוא היה קודם. הוא היה שם קודם. אז ממילא אנחנו רואים מסתום איזה הוא רואים את היד יותר עמוקה בפה. כן, כן. מה? מה? הרי מי שבשריפה הוא יותר פנימה, והאיש שבא להציל הוא מבחור. לא ברור פה, מה היה הסיפור עם היד? מה קרה עם היד? אז הוא נטעה? הוא משאיר את היד ובורח? לא, נסתכל על היד.
איפה האחד הזה? נו, ומה ברח? מה בא להגיד? מחמא סבוש הוא ברח. מחמא סבוש, אז זה צד אחד. אז רב יעקב, אתה שומע מה קורה פה? רואים פה יד. אז יש פה רב יותר, רואים שהיה פה עוד בכלל. הוא זה שברח עם היד. אולי הוא בעל היד. לא, זה הצלע של ישראל בסך, הוא ברח. זה השאלה של בלגן, היה בלגן. היא אומרת, לא? היא אומרת, היא אומרת, זה לא מבין, זה יום הראשון לנישואים, היא עוד חושבת עליו. זה לא 90, שאומר שהיא שרים. זה השתתו. הלך, הלך, היה יום החתונה. יום הראשון לנישואים. טוב, עמקות לא מבין, גם היום הראשון אומרים שתהיה שהיא שרים. טוב, זאת אומרת הגמרא. עמקות. עמר רובי. אני ראיתי ניסויים שניים באיזה חתונה, קראו לי לעידוד מתחת הבן של רב ניסים. אז מתחת לחופה החתן והכלה התחילו לריב, החתן בן 80, הכלה מסתובבים בהתאם, התחילו לריב מי היה צריך להביא את היין. זיווג שני, אבל בזיווג ראשון קורט זה אחרת, לא רבים בין אלה של החופה. אומרת הגמרא בדרך כלל אומר רוב הביא דומי אוסם לא יקום לך זוג אמרי חזוג אמרוי ועוד גם רחרוי חדשון יפיסטי לשלם יודק. אז יש לנו פה כמה הסברים מה קרה פה עם היד. מה היה עם היד? רבותיי, הנושאים האלה נושאי אגונות, זה לא פשוט. כל אלפי תשובות בנושאי אגונות שכתובים הכל על הפרק הזה, וכשנגמור את הפרק לא נשאל שום שאלה. אומרת אגמרי רוב גם רחרוי חדשן יהיה הם ידעים שכי לא עושה להיצאו להחלטי נורי ופיסטי דרד השדה נורי יקלה והסתה על את במומר מחמס כיסו ועושה לו כבר אדם. אולי היה פה עוד בן אדם והוא באמת ידו נשרפה והוא מתבייש, ברח מבושות היבא אלו זוג דיגימוש. שאלה, היבא אלו הקשי עד אחד במלחמה מהו? היבא אלו עד אחד במלחמה מהו? עד אחד במלחמה שמה הוא העיד שהוא מת הבעל מהו? תיימד איך אדם משום בבינסי דאביד דליגלויר. אבל מה אלוהי משקר אוכנם אלוהי משקר דין ותיימד איך עוד משום דאו גופת דייקר מניסווה. אבל ואוכל כיוון שמה כיוון יש פה גרסה כיוון לסניאלי, אולי האישה גם חושבת שהוא מת לא דייקר ומניסווה. זאת אומרת ככה, כמו שאמרנו, הפסיכולוגיה משנה את המציאות. היה מלחמה, 6 מיליון אנשים מתו, אומרים לה גם בעלך מת, אז היא מקבלת את זה. למה? כי היא אומרת, מסתום הוא מהרוב, ולכן היא אומרת שהוא מסתום אמת. או שלא, היא מברת, רגע, איפה הוא היה? באיזה עיר? באיזה גטו? באיזה וכו' וכו' וכו'. האם היא יורדת לפרטים הקטנים ולוקחת סיכון שהוא יגיע פתאום? או כיוון שכולם מתו, אז מסתום גם הוא מת. כמו הסיפור בתחילת השיעור למי שלא היה. עומר רומי ברחומה, תושמה. הסיפור היה על מישהו שהלך בצעדת המוות, והעידו עליו שהוא מת, בסוף התברר שהוא עשה את עצמו מת. הוא נשאר חי. עומר רומי ברחומה, תושמה. עומר בקיש, שירדתי לנערדוי. במקרה שהוא הגיע, רגלו. עומר רומי ברחומה, פתאום הוא הגיע. האם היא צריכה כרגע מהאיש הראשון להתגרש? מה פתאום? זה לא נישואים, יש איש. לילדים, זה הבעיה. למה? אבל אם היא אומרת שבסוף היא נכנה, אז לא משנה, אבל הילדים הם ממזל. יש את זה, יש את זה, אתם ממזל. איזה יותר מטרה פתאום. היא יצא? עומר רומי בר חומה. היא יצא, זהו. לא, שהיא צריכה איתה. לא, לא. כן. לא, בטח, אין, זה כזה לא. רגע, אתה הרבת, הרב רבי יעקב, אתה הרבת שני דברים. הרבת איש עדיין קומיצה וזה על פי יד אחד, ובזן זה דין אחר. שני דינים, שני דינים. היה שני דינים בבזן או לא בבזן? שני דינים לא צריכים בזן. פתאום הוא הגיע. לא נעים, לא נעים. שאלה איתך, אני לא מסתגש. מה איתך לעשות? לעשות תשובה. אני לא מסתגש. לא מסתגש, זה לא שלו. הקדיש את השני. לא תפסו, יש איזה איש. לא מדיגי מורה. עומר בר חומר, עומר חומר, שמה מה מגיעים? כשראתי לנרדו לעבר את השנה, מצאתי נחמיה איש בית דילי. הוא אומר לי, שומעתי שאם עושים איזה שוברת ישראל על פי דחות. אלו, רב יהודה בן בובה, שמה, שהוא רק הוא מתיר, שמה, שהוא סומך על עד אחד, ונעמתי לו כן הדבורים, שמה, שכל החכמים חולקים על רב יהודה בן בובה, אומר לי, אמור להם משמי, אתם יודעים שהמדינה הזאת משובשת בגייסות, זאת אומרת, יש פה חיילים, כך מקובלני, כן, כך מקובלני, אבל גם לי לדוקת שמסים איש על פי עד אחד,
מאי מדינה, מה רוצה להגיד מדינה משובשת בגלל לב? אבל גלבינים זו משובשת, והם כן, זה מלחמה, אבל כך מקובלני, מסיעים על פי ידכון. על פי ידכון נמון, אפילו מתי? אפילו בזמן מלחמה. אומר רוב, יוחי, אם ככה שמה, שהיא נאמנת, מה ישנו מדינה זו? כל מקום שיש גייסות מבועלה, למה הוא דיבר על מדינה זו? אומר לי רוב ואוכי קומה, אתם יודעים שמדינה זו משובשת בגייסות, ולא ישר למשל, איניש, באיסי, מה איסי? קמי רבונון, הם רצו שיבוא לבית הדין, לחכמים להעיד מה הוא שמע. אני לא יכול, מלחמה, אוקראינה, איך הוא מסוכן לצאת. כך מקובלנו הגבלים שמסיעים האיש על פי דרך הון. תושמע, מה איסי משאית להם דרך הרם? שהיו באים עם אבא יוסי בן סימוי בספינה, וטבע, והסיר רבת נשותם על פי נשים, שנשים ראו אותם טובים. שואלת אגמור, ומה הם כמלחומד אמור? זה דרמה, זה דרמה, מה אם? הספינה טבע. אומרת הגמרא, ומה, ונשים אפילו מאה. כדי איך הוא דומה? בקטון איסי, ותסבר להם, מים שאין לו איסוף לנו. זאת אומרת שמה, מים שאין להם סוף, איש לא יעשו. זאת אומרת, אם אתה לא רואה את הסוף של המים, אז אולי הוא מצא איזה קרש, הוא יצא. על זה עומד כל דיני הגונה. האם זה היה מים שיש להם סוף או אין להם סוף? ראה את הסוף או לא ראה את הסוף? אם זה מקום שהוא לא ראה את הסוף, ויכול להיות שהם נכנסו בקרש, או בכל צורה שהיא, אי אפשר להתיר הגונה. אבל אם הוא ראה, היה בריחה, היה בריחה, והוא רואה את כל הצדדים, והבן אדם נעלם, והוא רואה שהוא לא יצא מהמים, אז ברור שהוא שקע פנימה. אבל אחר כך הוא יצא. אלא אומרת הגמרא, כן? מים שאין להם סוף? מה, מה? אם זה מים שאין להם סוף, אז זה השאלה, אבל אם זה בריחה, אז זה יצא. לפעמים לא. מים שאין להם סוף זה... אלא אומרת הגמרא, יחידו מן אמרי, אז קיניו כמון, הם העלו אותם, העלו את הגופות מהמים וחזיניו לאלתר. וכואב לי סימונים דלב עליי וסמכין אלא לסימונים ואמרו ראינו סימנים היה לו סימן כזה או סימן כזה אומרת הגמרא ההוא גברי דאף כשום שמגבי חברי היה אדם אחד שהפקיד זרעי סומסום אצל החבר שלו סומסום הוא אמר לי אב לי שום שמוי הוא הלך אליו ואמר תחזיר את הסומסום הוא אמר לי שקפילי הוא כבר לקחת את זה שואלת הגמרא ואוקיי וכן אבי הרי היה הוא בחבי הרמיה, הם השקרן, הם עדיין אצלך בחבית, לך תראה בחבית. אומר לי, ידור שקילימי הוא, לאן יחיד הנה? הוא כבר עצר, אתה שומע רב משה, הוא נכנס לתוך הבית, הוא אמר לו, הנה, זה פה. הוא אומר לו, לא, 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 זה שלי. סוב הרב חיזה למימר, שמה היינו שני תלמידי חכמים, זה כמו שני תלמידי חכמים, שמה שהם הרימו, שהספינה טבעה, אז אנחנו אומרים, ולא אומרים, אנו חזו לאמנה ואנה חילינו, לא אומרים שמה, שזה שתי אנשים. הוא אומר לי, רוב ומי דומי, אוסום, כאמר סימוני, הוא אומר סימוני, מה היא סימוני איסלי? אין סימן בסומסמים. הוא דקור אמר, כן וכן, אבי, הם הרחוש בני ישראל, ומה שהוא אומר, כמרות, אולי הוא יודע חשבון, זאת אומרת, הוא עשה חשבון, יש אנשים שמסתכלים בחבית, ישר אומר לך, יש פה 4 קילו. אז הוא יודע, זה לא שהוא יפקיד את ה4 קילו האיזה. הוא אומר להם, הקשישה ברב חיזה לרבשי, ומיך אישים אין שם ופינות. האם אנחנו חושבים אולי הוא מה, הוא לקח, הוא פינה, כלומר, בעל הבית לקח את נבותנן. מצא כלי וכתוב עליו קוף. היה, הוא מצא כלי, אדם מוצא כלי, זה משנה במסכת מעשר שני. אדם מוצא כלי וכתוב עליו קוף. אז זה קורבן. אם כתוב על זה מן, מעשר, איזה מעשר שני. דלת, אז נימוע, תערובת של חולין ותרומה. תבל, תו, אם כתוב תרומה. שבשעס הסכון לגודל תו, תחס תרומה. לא היו כותבים את הכל. למה? מה זה שעס הסכנה? איזה סכנה? שלא הכירו לקיים מצוות. אומר לרבי לרב אשי, אומר, ולא יחיישים את שם אופינום, האם לא חוששים שם אופינה את מה והחליף באחרים? הם יוסף רבי סיימר, אפילו מצא חמית וכתוב עליה תרומה, הרי אלו חולין, כשאני אומר, השתקן, אב ומלא תרומה, אופינה. אומרת הגמרא, אלא דכו לאלמה, חיישים אל שם הפינו, ואוכל באוכל מפליגי. מר סובה, רימיסי, דפני ומכפרה וכופה, אלא דכו לאלמה, אומרת הגמרא, חיישים אל שם הפינו, ואוכל באוכל מפליגי. והמחלוקת, מר סובה, רימיסי, דפני ומכפרה וכופה. היה מוחק. לא חבר, אלא כולה אלמה, חיישים אל שם הפינו. אולי באמת מה, הוא החליט באחרים. ואוכל, מר סובה, רימיסי, דפינו ומכפרה וכופה, אם בעל הכלי היה מפנה, אז הוא היה מכחיש לגמרי. היה מוחק. היה מה? מוחק את האור. מה? היה מוחק. היה מוחק. ואידוך,
הימן שתלוי את זה, הוא שכח. הנה מי, לפנחי ישבקי, הוא השאיר את האות, אולי, אולי מה, לשמור על הפירות. אנשים יראו תרומה, לא יקו בזה. הוא כתב תרומה. מישהו הביא קפה פעם לאיזה בית נסת, הוא כתב לו קפה פרטי. נו. הוא כתב לפרטי, אסור לנו. לא, אין שום דבר. הוא כתב רבנות אפולה. אף אחד לא נגע, אוהבי. אומרת הגמרא. מה זה אומר? מה זה אומר? שהסיפור לא היה. אומרת הגמרא. יצחק יש גלוס. יום אחד אני אמכור. יום אחד אני אמכור. וזה מה שכתוב פה. מה? כן. הוא לא יודע לגנוב, הוא לא יודע שאסור לגנוב, הוא אוכל כשר. מי שגונב גם אוכל רבנות. לא נכון. לא נכון. מי שמקביד... מה? על לגנוב יש מיליון. מי שמתקשר... אלה שמתקשרים לרב לנדו לשאול אותו לשמית עם האתרים. גם זילים במרמונם, בוודאי. הם עושים אחרית הרבה דברים גרועים. הרב יעקב, אתה משמיץ אנשים. אתה מרחל על הרבה מאוד אנשים. הוא בנה כבר גם, כדושים אותך ליצרו לי. כתמון, בא למועדון. אומרת הגמרא. עכשיו כבר הרבנים והשכנים וכולם יהיו בטלו. לא דבר על הרבנים, דיבור על אנשים. אלו הם החיים, יש ניסיונות, מה לעשות? כן. אתה שם הרביקאו, אתה נפק, אם לא לגרום, ירקתי? ירקתי. ירקתי מפני, אומר. מישהו בא, הוא גם אני ירקתי. יצחק אומר, אתה גמרא, יצחק ריש גלוסי. אני אמרתי, הרב. מה? אני אמרתי מה שגמרא אומר. נכון? לא, מה אתה אומר? אמרה, נכון. הנה, מי הבן אדם מפחד שיגנבו לו. נכון, צודק, הרב צודק, צודק, נכון. לא, הוא אמר הרב זייבן צודק, נכון, טוב הגמרא. נכון. זה לא עובד. נכון מאוד, אומרת הגמרא. צודק, הרב זייבן צודק. יצחק יש גלוס. לא נשתנו הטבעים. היה סיפור כזה. היה סיפור כזה. סיפור מעשה. לא חייבים להישאר. חוץ יכול על הכנסת. מעשה שהיה. הגעתי לגביר אחד. הגעתי לגביר. לא מנתי עמוד ששבתם כך. למה? מה מה מדבר? מה? לא שמעת מה אמרתי. מוצאי שבת בעשר, חוץ, מה קרה? לא, אתה לא חייב להישאר עד הסוף. פועד שלא סגרנו. לא. לא, זה שאני רואה את השיעור. אבל בכל אופן, אז היה סיפור כזה. מה הסיפור? היה, הגעתי לגביר אחד, והוא אומר לי, תשמע, כך יש פה מעטפה עם כסף, שיש ויכוח, לא ויכוח, הוא גר בדירה ומצא שם מעטפה מאחורי המקרר עם נגיד $1,000 מעטפה עם $1,000 עכשיו היה, הוא לא ידע אם זה שלו או של המוכר אז הוא לא רצה להיכנס לספיקות התקשר למוכר אמרתי שם, מצאתי מעטפה עם $1,000 יוטקובסקי פה, אני אתן לו את זה לא בסבוני אתה מסכים? מסכים, הכל בסדר אני לקחתי את המעטפה של $1,000 והיה כתוב על זה באמת את השם העורך דין שהוא מוכר את הדירה, על המעטפה היה כתוב את השם של העורך דין שמוכר את הדירה. אבל אחר כך התברר שבין המכירה לבין הקנייה היה סוחר שנה בדירה. אז עכשיו יש שאלה, אולי המעטפה באמת של העורך דין המוכר, שישאיר בביתו. וזה ששכר לקח את $1,000, ומצא מעטפה, שם במעטפה, והקביא מאחורי המקרר. של מי? של הסוחר. כן? שייך לו הבית, מה נעשה? לא, הוא לא זוכה בדבר, הוא זוכה באפקר, הוא לא זוכה בדבר. אם הוא שייך למוכר, זה של המוכר. אולי, אולי. אבל יש פה בן אדם אחד שלא שאלות אם הוא מסכים לעסקה. המוכר הסכים, הקונה הסכים, מישהו אחד לא הסכים, האיש שבאמצע. זהו, אז השאלה היא צריכים להזיר את $1,000 לסוחר או לא.